כששמענו שאנחנו צריכים לכתוב שיר בהשראת ספר בראשית. אני אישית קצת עשיתי פרצוף. אמרתי, מה הקשר שלנו לזה? בוא נודה וזה, כמה פעמים כבר קראתי תנ"ך. אף פעם לא התחברתי לזה כל כך, תמיד הייתי גרוע, הייתי מקבל 30 במבחנים כאלה. זה לא נושא שברגיל כותבים עליו שירים. בחודש מאי 2010 יצא לדרך עם הרבה שאיפות, תקוות וסימני שאלה פרויקט ראשון מסוגו בארץ, פרויקט המקורוק. המקורוק הוא בעצם ניסיון למצוא איזשהו סדק בחומה שקיימת בין בני הנוער לבין התרבות היהודית. איך נעשה את זה לא מלאכותי? החלום שלי היה שהרבה מאוד בני נוער יתחברו לדבר דרך המוזיקה שהם אוהבים וירגישו שהם בבית. מוזיקה זה תחום העניין הכי גדול שלי בחיים. זה משהו שמוציא את הרגשות שלך החוצה. אני רוצה להיות מלחין וזמר. זה משהו שממלא אותי. אני לא יכול לעבור יום בלי מוזיקה, זה משגע אותי. והדרך כך יצאנו, נהגת עוד לא ידע, לפניו נגלה היער כמתוך אגדה, והיה... לצורך הפרויקט גויסו אנשי המקצוע הטובים ביותר, אשר העניקו להרכבים מפגש חדש ומרתק עם ספר בראשית. ותסתכלו בעיקר איך הם הפכו את הסיפור של בראשית לשיר, ואיך הם הפכו אותו לשיר שאומר משהו חדש. מאז שהתחיל הפרויקט התחלתי לקרוא, להתעניין. יש שם המון דרמות ורעיונות שאפשר לשאוב מהם השראה. המטרה שלי בעצם הייתה להבהיר את הנקודה שהמוזיקה מאוד חשובה והטקסט לא פחות חשוב. פתאום הם ראו שהתנ"ך הוא שלהם. שהתנ"ך לא רק שייך לרש"י ולרמב"ם ולרב עובדיה, הוא גם שייך לכל אחד מאיתנו. השיר הוא בהשראת הסיפור של אדם וחווה. השיר מספר על עקדת יצחק. הסיפור של אברהם ולוט התחבר לי מאוד לסיפור של העובדות הזרות והילדים שלהם. ככל שהפרויקט התקדם והם הבינו לאן זה הולך, ראיתי מחויבות מאוד גדולה שלהם, ראיתי מסירות מאוד גדולה. אחרי שאני רואה את הדברים שאתם מביאים, אז אני אומר, קודם כל יש פה קבוצה מאוד מוכשרת של אנשים, וגם זה אפשרי. המקורוק פתח לילדים איזשהו מרחב מאוד גדול של עבודה מקצועית. באמת זה עולם שלא נחשפתי אליו קודם, וזה באמת זה מעשיר וזה גילה לי המון. התחלנו להבין שיש עוד שיטות שאנחנו לא יודעים על כתיבת שירים. ככל שהתהליך יהיה יותר עמוק, יותר מעניין, יותר משמעותי, הם ייתנו יצירה הרבה יותר אותנטית, הרבה יותר מחוברת אליהם. פרויקט כזה רק מראה כמה הנוער הזה הוא באמת נוער שאכפת לו וחשוב לו ורוצה ללמוד ולהעשיר ולהחכים. אני חושב שהצלחנו להוכיח לנו, יותר חשוב להם, שהיצירה המוזיקלית יכולה בהחלט לעבור דרך המנסרה הזאת של התרבות היהודית ובעצם להמציא את עצמה מחדש. כשנכנסנו היינו בנקודה אחת, וכשיצאנו אז פתאום העלינו כמה הילוכים. אחרי חצי שנה של למידה, עבודה ויצירה מוסיקלית איכותית ומקורית, הגיע הרגע לו כולם ציפו וייחלו. כשראיתי את המעריצות ככה על הגדרות וראיתי את אלפי האנשים, אני חושב שגם הנוער לא היה מוכן לזה. ואז עם האות של ההתחלה של הערב, ברוכים הבאים למקורות! הייתה הרגשה, אופוריה באוויר של הצלחה. אלוהים, ישות גדולה, קבלו את המלאכיות של ברזילי! שהשמיים אליי כולים בינתיים, והאדמה תחתי סביון. אני חושבת שהם יצרו יצירה מדהימה. רואים את השירים ואתה אומר וואו. הייתה הרגשה שהם כאילו נולדו לתוך הדבר הזה. ההצלחה הזאת גרמה להד מאוד מאוד גדול, וככה אנחנו נראה בכל מיני נקודות בארץ עוד מקורוקים. מירוחם ועד קריית שמונה. מה זה המסיבה הזאת? למדתי על מוזיקה, למדתי על המקורות, למדתי איך ניגשים לכתיבת שיר.
להציג מחדש ובצורה יותר מרעננת נושאים כל כך חשובים כמו ההיסטוריה של העם שלנו. זה אתגר ששווה לעמוד בו, זה לדעתי פעם בחיים יצא לי לעמוד באתגר כזה. הסתכלתי על החבר'ה הצעירים האלה ואמרתי עוד כמה שנים הבן שלי הולך להיות שם. תודה רבה!